שי אחורה. עכשיו פדידה עם כדור הרוחב, גנם שם, גנם עם ההזדמנות, גנם ברשת. דיארה אל סבק, סבק מנסה להשאיר את הכדור למלמד, דיארה, ועכשיו מלמד! הוא לא קיים, אבל מוסר רע מאוד. פנדל, לא? לא. קניקובסקי בועט, מי צריך פנדל כשיש את קניקובסקי? הנה הקבעה, זה יהיה השני! זה יהיה השני! בוודאי שזה יהיה השני! מדמון! מגור עם ההקפצה אל תוך הרחבה, הנה הצטרפות הישר קוראים לו עכשיו, היא גם חופרת בתוך הרחבה וזה שער ראשון של באר שבע. עכשיו תבוא אולי ההזדמנות של פתח תקווה כאשר שלושה שחקנים מחכים להרמה, הנה היא באה והנה באה שער, איזה יופי, שוויון אחד. מפסיד את הכדור ובאר שבע צריכה למהר, סטויאנוב החליט לעשות את זה לבד, סטויאנוב וכובש! והסטור מאוד לאמצע סטויאנוב, כדור עדיין שלו, מייצר את המסירה ובאר שבע עם 3-1. כל הכבוד לחילופים, סטויאנוב ממשיך בשלו, מכין עוד כדור טוב והנה 4-1. עוד כדור טס לעבר הרחבה. זה יפה, זה נפלא, ומגיע לו לירן חזן. בינתיים, הנה זה בא, 1-0 של חדרה, סוף סוף. הכדור החופשי עולה, מסובב ומורחק, עכשיו מגיע בר כהן, מנסה ביתה, וזה הולך פנימה! זה שוויון! מעביר את זה, בר כהן, האם נתניה עושה את המהפך, ומהר, הכדור של לויטה, עוד ניסיון, וזה הולך פנימה! אבל זה עוד לא נגמר, 4:30, טרוסט מקפיץ כדור, צרפתי לא יוצא, וצרפתי סופג! עם רגל שמאל, יש שם 6 שחקנים של בני סכנין בתוך הרחבה, כל שחקני ביתר בתוך הרחבה של סילבה, ויש שם נגיחה! ושוב סכנין, וזאת ההזדמנות שלה לעשות כאן את השני, זה חייב להיות קוג'ו! 2-0 בני סכנין! זמן לחזור על דברים כמו שהיא עשתה. בדיוק. שועה. כדור הזה עולה, מרסלן מוריד את זה, מיירון ג'ורג'! הנה ביתר חוזרת!